הרהורי עבירה קשים מהעבירה. ואמור רבותינו זיכרונם לברכה במסכת יומא דף כ"ט עמוד א', הרהורי עבירה קשו מעבירה, שרוב פוסקים סבירה להו, וגם כן כל ספרי היראה המעוררים לתשובה, כי פירוש העניין הוא כפשוטו, שמי שמערער בעבירה, קשה לו התיקון יותר מעצם העבירה, כי האדם על ידי מעשה עבירה חס ושלום פוגם בעולם העשייה, ועל ידי דיבור פוגם בעולם היצירה, אבל על ידי מחשבה פוגם בעולם הבריאה ובעולם האצילות, בבחינת חוכמה שהוא נגד המחשבה. ויש בזה עוד פרטים ועניינים, לכן אפשר אדם ששב כבר בתשובה ותיקן עוונותיו, עם כל זה רשמי ערעוריו הרעים שעולים ועולים למעלה ולמעלה במקום גבוה ונורא מאוד, לא תיקן עדיין כלל, כי צריך לזה תיקון גדול מאוד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.